מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. אז ככה, לטובת הצופים שלנו, אני אציג את עצמך בקצרה. נועם בנט הוא חוקר ומרצה בנושא המזרח התיכון והעולם הערבי, ולנועם יש דרך מאוד מיוחדת להסביר את מה שקורה בסביבה. הוא לוקח קריקטורות מהעולם הערבי, מעיתונים באיראן, לבנון, סוריה, עזה, אפילו הרשות הפלסטינית, ומפרש אותם. הרבה פעמים אני רואה את הפרסומים שלך ואיך אתה מפרש את הקריקטורות, ואני רואה את השנאה העזה שמוצגת שם כלפי ישראל וכלפי העומדים בראשה, והדרך שאתה מפרש את זה היא נורא נורא מעניינת, ולדעתי היא גם חשובה. אז קודם כל, כל הכבוד. תודה רבה. והגענו לפה היום כדי שתספר לנו מה קורה בעולם האקטואלי כיום, סביב ביירות, סביב לבנון, סביב כל הפיצוץ הזה שהתרחש שם, ואיך זה מתקשר לישראל גם. בסדר גמור. אז אני, בשביל, כמו שציינת, בגלל שהנושא שאני נוגע בו הוא בעיקר תחום הקריקטורות, אז הבאתי לכם ככה כמה קריקטורות כדי שבאמת נחוש את הנושא הזה. אז דבר ראשון, מה קרה בעצם? אז דבר ראשון, אנחנו רואים גל גדול של קריקטורות שבא ומנסה לעטוף, אם תרצה, את הלבנונים באשר הם, כן? בהתחלה הרבה קריקטורות שלא מדברות על כל הנושא הזה של חיזבאללה, לא חיזבאללה, שנתייחס אליו עוד מעט. Okay. אנחנו רואים תפילות ללבנון, יש גם ציטוטים מכל מיני שירים על לבנון, אנחנו רואים פה את האנשים שנזהרים, פה אנחנו רואים פיצוץ ודם, כשמדברים על זה, ופה אנחנו כמובן רואים הקשר לאסון גדול אחר, אסון התאומים של ספטמבר 2001, שבעצם זה יוצר דרך דגל לבנון, אפילו מושל ביירות השווה את זה לפיצוץ של הירושימה ונגסקי, כמובן שלא מספרים, אבל באמת בתחושה של האסון, ככה זה נראה. באמת אנחנו רואים המון המון חיבוקים, אנחנו רואים פה כתוב, העולם מחזיק את לבנון בירוק עם דמעה שעליה כתוב ביירות. אוקיי, שנייה. וכמובן השאלה הגדולה היא מי האשמים בסיפור הזה. ופה אנחנו רואים באמת קריקטורה שמגיעה ממצרים, שכפי שאתה רואה, יהודה, אנחנו רואים פה דמות. כן, הפיצוץ הזה הוא באמת פיצוץ שפגש אותנו בהמון קריקטורות, גם שראינו וגם אחרות, אבל הפיצוץ הזה יוצר דמות, והדמות הזאת היא, אם תשים לב למצנפת מלמעלה, זה נקרא אממה, המצנפת של האדם השיעי בלבנון, ולמעלה כתוב הפיצוץ בביירות, ובעצם מנסים לרמוז לנו מי פה האשמים, כן? כי באמת היו הרבה שאלות, מאיפה הגיע כל החומר המסוכן הזה לביירות? והתחילו המון המון תיאוריות, האם יש שם אמל"ח, האם יש שם חומר מסוכן, האם פשוט הנמל שהוא בשליטה של חיזבאללה לא פעלו נכון. ובאופן כללי, אחד הנושאים שהכי מעסיקים את לבנון בשנים האחרונות, זה בעצם שהיא מדינה שהיא לא מתפקדת, עם בעיות כלכליות, עם בעיות של שחיתות, ובאופן כללי היא גם מדינה שהיא דמוקרטיה בערך הכי מוזרה בעולם, שבה יש תפקידים על פי העדה שממנה מגיעים, ופה אנחנו רואים פה מצרים, שהיא עוינת כמובן את הציר השיעי, אומרת בצורה ברורה מי אחראי לפיצוץ הזה, בלי ספק זה חיזבאללה. פה אנחנו רואים קריקטורה מסעודיה, אנחנו רואים עוד פעם דמות שיעית, הם רואים עוד פעם את האממה, את המצנפת, שהוא לוקח סכין מאוד של קצבים, חותך את ארז הלבנון, הסמל של לבנון, ואיתו עם העלים ומכס, עם הענפים, הוא מכסה את כל האמל"ח, שים לב, כתוב פה TNT, וכל מיני סימונים של קרינה מייננת, רמז לנשק גרעיני, וזה מסעודיה, שאני מזכיר שסעודיה נמצאת בצד השני, של האימות הזה, האימות הגדול, ואולי עוד רגע טיפה נרחיב על זה. אגב, נועם, לפני שאתה ממשיך הלאה, אני רוצה לשאול אותך, האם אתה רואה עוינות כלפי ישראל בקריקטורות שמוצגות בעולם הערבי, וההפך, האם אתה רואה גם דווקא גילויי אהדה וחיבה למדינת ישראל בקריקטורות שלהם? שאלה מצוינת. אני אתן תשובה עקיפה, אבל זה ייתן לדעתי מענה לשאלה שלך. רוב הפעמים אתה תראה קריקטורה שמשתמשים בישראל כדי לנגח מישהו אחר, לדוגמה. העולם המוסלמי מחולק היום לשלושה חלקים, שלושה קבוצות, קואליציות. יש לנו את הצד השיעי, שזה איראן, וכמובן חיזבאללה, סוריה וכו'.
הצד הסוני, אנחנו אוהבים לקרוא לו המתון, זה מורכב יותר, אבל זה סעודיה, מצרים, בחרן ומרויות, ויש לנו את הצד של האחים המוסלמים, שזה חמאס וקטר. עכשיו, הרבה פעמים קבוצה א' רוצה לנגח קבוצה ב' וג' ועוד ועוד ועוד. אז יש כל מיני קריקטורות שלדוגמה יש תחרות ספורט בקטר, אז תהיה קריקטורה סעודית שבה מראה, הנה תראו ישראלי עומד בקטר, נאבק בקטר, כאילו משחק ספורט והכל. יש שמועה שראש המוסד ביקר באמירויות, אז תהיה קריקטורה, תראו איך ישראל חברה של האמירויות מהצד השני. ולפעמים באמת נראה לנו איזה דמיון מסוים, שהנה כל הקריקטוריסטים מהמדינות שאלה הם אוהבי ישראל גדולים, אז בדיוק אתמול הייתה קריקטורה, אולי נעלה את זה אחר כך, כן? קריקטורה שבה אנחנו רואים אהבה גדולה בין בנימין נתניהו לחסן רוחני, הנשיא האיראני, ומאחור רואים את השייח תמים, הקטרי גם עם סמלי... סמלי איראן וסמלי ישראל, כולם החברים הכי טובים, כמובן שזה אחרי שאנחנו רואים קריקטורות מאותה קריקטוריסטית שנכנסת מה שנקרא ב-150 קמ"ש בישראל, סליחה, באויבי ישראל או באיראן או בקבוצות אחרות, כן, אז אנחנו רואים איך זה זז להמון המון כיוונים. אגב, אני אתן לך עוד דוגמה, אוקיי. אני רק אתן לך עוד דוגמה, יש קריקטורה שלפני כחצי שנה התפרסמה, שבה רואים את בנימין נתניהו מכניס את הארון קבורה הפלסטיני לקרמטוריום, וכתוב העבודה המשחררת, ממש כמו שכתוב בכניסה של, של לאושוויץ, כן. ולכאורה תגיד, אוקיי, מי זה עשה את זה? בחור מפורטוגל, לכאורה נגיד, לא מעולם הערבי. עכשיו, אני באמת לא שמעתי על זה, ואיך שמעתי על זה? כי הייתה ביקורת של גורמים יהודים בעולם, על אותו קריקטוריסט פורטוגלי, וכדי להגן עליו, התחילו לרוץ המון המון קריקטורות, לטובתו, כן? קריקטורות שעשו הומאז' לקריקטורה, או שעשו, שהביאו את השם שלו ותמכו בו והכל. אגב, לטובת הצופים שלנו, אני אשמח אם ממש ב-30 שניות תדייק לנו, האם קריקטורות זה משהו שהוא נתפס ככלי ניגוח ליצני, אני אקרא לזה, או שזה כלי פוליטי, שזה במה חשובה שמעבירים במסרים? קריקטורה היא בעצם דרך להגיע להמונים בדרך הקצרה ביותר. זה דרך של שנים רבות, ודווקא בעולם היום שיש לנו את הדבר הזה, כן, את הסמארטפון, שהכל מגיע לכיס שלנו ברגע, הכלי הזה נהיה הרסני וכוחני פי כמה וכמה. בוודאי כלפי ישראל גם. אם אני רוצה להעביר אליך מסר עכשיו, אני אכתוב לך איזה טור של 500, 1,000 מילים, ואני אגיד לך, המהלך של בנימין נתניהו הוא טוב או לא טוב, המהלך של בני גנץ ואחרים הוא ככה וככה. אבל אם אני מראה לך קריקטורה אחת חדה, סתם לדוגמה, בנימין נתניהו מכניס את הארון מתים של המדינה הפלסטינית אל תוך הקרמטוריום, אתה לא צריך לכתוב שום דבר, המסר עבר בצורה חלקה. תמונה אחת שווה 1,000 מילים. כן, כן, שמעתי שאם תמונה שווה 1,000 מילים, אז קריקטורה שווה 1,000 תמונות, או 1,000 מאמרים. אז באמת קריקטורה גם מגיעה גם אל ההמונים שאין להם כוח לקרוא. אני בתור בדיחה אומר שהגעתי לקריקטורות, כי אין לי סבלנות לקרוא עכשיו ספרים. הבנתי. אז אם נחזור רגע למצגת, מי באמת בא לעזור שם ללבנון? יפה. אז יש לנו פה קריקטורה מאיראן שבאה לבקר את מקרון. בלבנון, אני אגיד בחצי מילה, לבנון יש 18 עדות, כשהמפורסמות בתוכם היא הנוצרית, המוסלמית הסונית והמוסלמות השיעית. הנוצרים מקבלים גב מצרפת ומארצות הברית, אנחנו רואים פה בעצם ביקורת מאיראן, שמקרון משחק אותה, כאילו הוא בא לעזור לארז הלבנוני, אבל הוא בעצם מנסה לכרות אותו, שבוע שעבר מקרון בביקור נדיר בלבנון, נדיר בעיקר גם כמובן בתוך עידן הקורונה. פה אנחנו רואים מצד שני קריקטורה מסעודיה, שבה אנחנו רואים את היד שעליה כתוב המלך סלמן, נכון, אנחנו יודעים שבסעודיה כן. כרגע מי שמנהל את העניינים זה הבן שלו, אבל פה אנחנו רואים את המלך סלמן מושיט ידו כדי לעזור ללבנון בתוך ההריסות. וגם איראן שולחת המון המון עזרה כרגע, ואנחנו קריקטורות, לי אין זה כרגע. יש קריקטורות שמציגות את ישראל? דיברנו על איך ישראל מסתכלת אוקיי. על זה. בוא נראה איזה, זה מעניין. דיברנו על איך ישראל מסתכלת על זה. באמת הייתה מחווה מתל אביב שקצת עשתה רעש פה בישראל. האם זה נכון להראות את דגל לבנון, מדינה שמוגדרת באופן רשמי כמדינת אויב?
האם זה נכון לבוא ולהראות את זה? כן? וגם בלבנון היה מחלוקת, אפשר להגיד זה, בין האנשים. מצד אחד היו כאלה שהיה השטג, תיוג, שנקרא לא רוצים אותה, בערבית כמובן. כן? יענו, לא צריך את העזרה שלכם. אתם באתם והפצצתם אותנו במלחמת לבנון, אתם מפציצים אותנו ואת סוריה על ימין ועל שמאל. כן? מי צריך את העזרה שלכם בכלל? ומצד שני, היו כאלה, ככה יונתן גונן ממשרד החוץ אמר לי, שבעצם היו כאלה ששלחו הודעות פרטיות למשרד החוץ בערבית, יש להם עמוד פייסבוק ואחרים, ששם דווקא הם הרגישו שהמחווה הזאת, מה שנקרא, עשתה להם מאוד נעים, מאוד טוב, אנושית אם תרצה. אז בעצם כמו שבישראל היה ויכוח, גם בלבנון ראינו את הוויכוח הזה. אוקיי, נועם, אני אשמח רגע שתחזור אלינו, שנראה אותך. בוודאי. אז באמת הצגת פה מצגת מעניינת, ואני חייב גם לומר לצופים, מי שרוצה לקבל חדשות וסיפורים מעניינים מהעולם הערבי, יכול להיכנס כמובן לערוץ הטלגרם שלך, שזה נועם בנט, חלון למזרח תיכון המתחדש. באמת דרך מרתקת ומעניינת, תודה רבה לך, תמיד כיף לדבר איתך ולראות את הפרסומים שלך, ואני מקווה שתמשיך ותעלה מעלה מעלה, וככה גם אנחנו נוכל להמשיך וליהנות מהדרך שבה אתה מציג את הדברים. בשמחה רבה.